שלום לכולם, ברוכים וברוכות הבאים והבאות כמובן. היום אני בעצם ארצה להעלות איזושהי אנקדוטה מעניינת. אני גם אשמח לשתף את המסך. אה, טוב, אני כנראה לא אצליח, אבל אני אגיד את זה בעל פה בינתיים, כי זה מה שחשוב. הייתי רוצה לדבר בעצם על אנקדוטה שהייתי שמח שלא תישאר רק אנקדוטה, אלא בעצם לפתוח אותה ולהציע אותה כאיזשהו אופק מחקרי. והאנקדוטה שהייתי רוצה לדבר עליה בעצם זה מחשבה, משהו שאתם כולכם מכירים, בעיקר המומחים שנמצאים איתנו, חלקם אפילו ממש כאן בפאנל הזה. אז מה זה בעצם מחשבה? אה, תחשבו על זה רגע. מחשבה זה איזה שהם זרמים, אוקיי, שיש לנו במוח, אנחנו יודעים את זה. המוח שלנו הוא זה שמייצר את המחשבה. והזרמים האלה בעצם יש להם איזושהי היררכיה, אוקיי? זה מתחיל מכמובן הרשת העצבית שלנו, שהמבנה המטריציוני שלה בעצם הוא אחד מהרכיבים שמאפשרים את המחשבה. זאת אומרת, במסלול מסוים נוצר איזשהו תוצר X, ובמסלול אחר נוצר תוצר Y. אז זה מתחיל, אנחנו בעצם מתחילים מהמקרו, שזה המוח האנטומי, זאת אומרת הרשת הנוירולוגית. מכאן זה מה שבעצם רץ בתוך הרשת הזאת, שאנחנו יודעים שאלה נוירוטרנסמיטורים, מולקולות שחלקכם מכירים אותם כסרוטונין, דופמין, כמובן שיש עוד כל כך הרבה, אבל המולקולות האלה זה מה שרץ לנו בתוך הנוירוטרנסמיטורים, והמולקולות האלה בעצם יוצרות מה שנקרא איונים, שהם חלקיקים טעונים, אטומים טעונים, והאינטראקציה של המולקולות האלה בינם לבין עצמם או בינם לבין מולקולות אחרות בתוך המרחב הסינפטי יוצרים את האיונים האלה. אז אנחנו יודעים שהאיונים האלה הם אלה שגם כן רצים בתוך המסלולים האלה, ועד לפה ירדנו עוד איזושהי רמה בתוך הדבר הזה שנקרא מחשבה, ומהי מחשבה. עכשיו, האיונים עצמם, אנחנו יודעים שאלה אטומים בעצם, אטומים טעונים. אטומים אנחנו יודעים שהם בנויים כמובן מאלקטרונים, ניוטרונים ופרוטונים, שאלקטרונים בעצמם הם חלקיקים יסודיים, וניוטרונים ופרוטונים מורכבים מקווארקים. אנחנו כבר מכירים את זה מפיזיקה, מי שמכיר. מפה לשם הגענו ממש כבר לרמת היסוד של הפיזיקה הקונבנציונלית שאנחנו מכירים, ואנחנו מבינים שהחלקיקים האלה, אותם חלקיקים סאב-אטומיים, חלקיקי יסוד, הם אלה שיוצרים לנו בין היתר את המחשבה. זאת אומרת, הם החוליה האחרונה בשרשרת, בהיררכיה. אז בעצם כל אחת מהחוליות מהווה את האופן שבו אני מצליח לחשוב, ובכלל, לא רק זה, אני גם בעצם את המציאות שאני תופס בחושים, וכמובן את הדבר הזה שנקרא תודעה. אז תחשבו על זה רגע, שגם אם אני לא יודע מה, אני נגיד לומד על אלקטרונים עכשיו, אז האלקטרונים בעצם לומדים על עצמם. אפשר לחשוב על זה ככה. אז אולי אפשר מהגישה הזו של התודעה, בעצם תודעה זה משהו מתהווה. זה משהו זה איזשהו תהליך קולקטיבי שמערב את כל אחת מהחוליות שבשרשרת שציינתי, וזה מה שבעצם נקרא אולי תודעה אנושית.
אז למה שלא נפתח את זה? לי יש סינסתזיה, וסינסתזיה זה בעצם מצב נוירולוגי שבו החושים מתערבבים בתוך תהליכים כלשהם מחשבתיים, והחושים האלה מאפשרים לי בעצם לתפוס יותר גירויים במחשבה שלי עצמי. אז אני יכול לעשות איתם המון חישובים מאוד מורכבים ונגמר לי הזמן, אז עם זה נמשיך הלאה. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה שאתה מכניס הרבה פיזיקה כדי להבין את המחשבות. אני כדוקטור לפיזיקה זה בהחלט מעניין ומרתק. אנחנו נחזור אליך בשלב של השאלות.